ברור, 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 ברור. יש לי גם כמה תמונות של הכלבה שלי, שהיא כל מיני תמונות מדהימות, אני אעשה את זה. ואני זוכר שהייתי אצלך, היה לך קוקו ספניה בצבע עיניים ירוקות כאלה, ואני באמת אומר לך, אני ראיתי בכמה מקומות שמוכרים וזה, ואני לא... אומר לך את האמת, אני סומך עליך, אני יודע ש... עוד פעם אומר לך, כשקניתי את הכלבה ממך, אני יודע שאצלך זה מדהים. כמו שאומרים מניסיון, אז אם יש לך קוקו ספניה או משהו לחבר אותי, אני ממש מחפש את זה. או בוקסר זה או בולדוג צרפתי, אחד מהשתיים, אני אשמח.